את זה? לא הייתה לי ברירה. מה לא הייתה לי ברירה? את מכירה בכלל מי זה הבן אדם הזה? את יודעת איזה חזק הוא? האחרון שהתעסק איתו מצא את עצמו במטבח. ומה הבעיה עם זה בדיוק? ובסלון, ובשירותים, ובחדר כביסה. את החלק האחרון הוא קבר פה, בחצר. בסדר, תרגיע, זה לא כאילו עכשיו ייכנס לי איזה רוצח צלצל בדלת של הבית. הזמנת פיצה? לא כפרה. מי זה? פיצה? וואי, אחמד טיבלי, פתוח! אכזבת אותי. חשבתי שתהיה קצת יותר מקורי. מה? אל תתאמם. שליח פיצה? בשביל מי אתה באמת עוד? מה זאת אומרת? בשביל מי אתה עובד? פיצה רוברטו. רוברטו? מי זה רוברטו? הבוס שלך? רוברטו זה לא הבעל של אליס? עכשיו תקשיב לי טוב. אתה בא אלינו הביתה, שחק לי אותה שליח פיצה. מביא לי פיצה עם זיתים ופטריות. ובצל! מי אתה? אני שליח פיצה. אתה לא שליח פיצה. אני כן שליח פיצה. אתה לא שליח פיצה. אני כן שליח פיצה. אתה כן שליח שאני לא פיצה. שליח אוקיי. אני מורה. מורה, אה? אז למה אתה לבוש כמו שליח? זה השלמת הכנסה. זאת השלמת... אז עכשיו הכל בו? זאת השלמת הכנסה. כן, זאת באמת השלמת הכנסה. זאת השלמת הכנסה. זאת השלמת... אתה מתחכם איתי, אה? השלמת הכנסה. קצת לא נעים לי שאני ככה אוכל מולך. אבל אני ראיתי יותר מדי סרטים. אתם כשמשאירים אתכם לבד אתם תמיד בורחים, לא יודע. מוצאים דרך. אל תדאג. אני לא אהיה קלישה. מאמי, אמא שלך בטלפון. אוהו איתך, יאללה, מה יהיה? איך את תמיד מגיעה למצבים האלה עם אמא שלי? אבל מאמי, אמא שלך התקשרה לבקש מתכון לעוף. אז איך ממתכון לעוף הגיע שאנחנו אצלם בסופש? לא יודעת למה אתה יוצא עליי, מה הקטע? אז לא, די כפה, די חיים של אבא, די. חזי, תקוף אותו, חזי, תקוף אותו, כן, תקוף אותו, אתה לא בראש, חזי, תן לו בראש. איך קוראים לך? נועם! נועם מה? נועם ראובני! מה אתה עושה בחיים? אני מורה! בירת ברוח פרשת מתחיל בלמד! אני לא יודע! לא רוצה לדבר, אה? שליח פיצה, אה? מורה, לא? לפעמים אני מרגיש כאילו, לא יודע, כאילו את ואמא שלי שתיכם עליי, שתיכם כל הזמן רק חפשות אותי. יופי. Let's cut the bullshit. אנחנו יודעים למה אתה פה.
כן? אולי משהו שקשור בפיצה? אתה פה בשביל להרוג אותנו. מה? יופי, ממי. מה? בוא, תהיה גבר, בוא נראה אותך מכחיש את זה עכשיו. נו? אוקיי. אני מכחיש את זה? זה בדיוק מה שרוצח היה אומר. תראו, אני לא יודע באיזה חרא אתם מסובכים, כן? אבל אני פה רק בשביל הפיצה. רק שאנחנו לא הזמנו פיצה. בטוחים? למה זה לא נראה שאתם יודעים בכלל מה אתם עושים. לא. רגע, ממי, אולי אומר את האמת. ממי, אל תטמטמי, בסדר? הוא לא שליח ולא מורה ולא כלום. מלמדים אותם שם את כל הדברים האלה באקדמיה, להתחזות ועניינים ובלגנים. תקשיבי לי, כדי שאת שמה לב, תוך כמה דקות את מוצאת את עצמך מפוזרת לכל מיני חלקים בכל מיני מקומות בו זמנית. אז מה אתה מציע לעשות? תביאי את המסור. Do you hear that? What a chutzpah! People used to tell us when they were renovating, that's what it sounds like. Once things used to be different. Where's that pizza we ordered over an hour ago?